בואי נסתכל, מה יש פה? תראי. מה זה הציור הזה? כן. בואי, הנה עוד אחד. תראי. כן, הנה עוד אחד. מה? כן, איזה מצחיק. בואי. איזה ילדה מצחיקה. אוי, הנה עוד ציור. עוד ציור. עוד ציור. עוד ציור מצחיק. כן? מה? מה זה משך? בואי. מצחיק ילד. מצחיק? מצחיק לנו? כן? נראה איך היא צוחקת, אני מתה. מצחיק לך? כיף לצחוק. מקווה שאת לא צוחקת עליי, אלא איתי.